שזה כמו לביטקוין, ואני אתחיל גם להצהיר ששום דבר בהרצאה הזאת הוא לא המלצה. אז ביטקוין הוא המטבע הדיגיטלי המבוזר הראשון בעולם. קודם כל, מה זה אומר שום מטבע? איך שהכי טובה שאני יודע להסביר את זה במילותיו של הומו סימפסון, money can be exchanged for goods and services. איזשהו משהו שלמעשה מייעל את תהליך הסחר לחלוטין, אנשים יכולים לעבוד, לקבל תשלום במטבע, ואז להשתמש בו בשביל לקנות שירותים ומוצרים שהם צריכים. עכשיו, הרבה דברים יכולים לשמש כמטבע, אבל לא כל דבר טוב בזה. בשביל שמטבע יהיה מטבע טוב, צריכות להיות עוד כמה תכונות. צריך להיות נדיר, נייד, עמיד, אחיד, צריך להיות גם ניתן לחלוקה. וחלק מעניין הוא שביטקוין מטפל בתכונות האלה הרבה יותר מהמטבעות שאנחנו מכירים. המטבע לא צריך שיהיה לו איזשהו שימוש מיוחד מעבר לשימוש בו בסך החליפין, שיהיה לו ערך. למעשה הערך של המטבע נובע משינוי משקל בין ההיצע והביקוש. אם אנשים משתמשים במטבע כאמצעי תשלום, אז צריכים אותו, יש לזה ביקוש, שמזה נגזר הערך שלו. עכשיו, ביטקוין הוא דיגיטלי, כלומר בניגוד לשטרות או למטבעות זהב או כל דבר אחר, ביטקוין זה לא משהו שמחזיקים ביד שאם יש לך את המוצר הפיזי כדי שיש לך את הביטקוין, אלא זה למעשה זה מידע דיגיטלי. אפשר את אותו מידע לשמור על המחשב, ואת הביטקוינים אפשר להעביר מאדם לשני דרך האינטרנט, ולמעשה כל זה מבוסס על קריפטוגרפיה, חישובים מתמטיים של הצפנה ושמירה על מידע. ביטקוין הוא מבוזר. אין חברה ביטקוין באה. אין איזשהו גוף שהוא זה שמנפיק את המטבע, הוא שולט במטבע, הוא מנהל את התנועות, אלא הכל מבוסס על תוכנה חופשית, על פרוטוקול פתוח שכל אחד יכול לראות ולהבין אותו, על רשת שיתופית של מחשבים שביחד מנהלים את כל הרשת. ולמעשה בעולם הזה של הביטקוין אין מישהו שמחליט מה עושים. כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה, בן אדם יכול לקנות ביטקוינים, להקים עסק שמתעסק עם ביטקוין, להריץ מחשב שיפעיל את החישובים שצריך לנהל את הרשת, כל אחד עושה מה שהוא רוצה, אין הוראה מלמעלה. וביטקוין הוא הראשון. כלומר, אנחנו מכירים הרבה מטבעות פיזיים שהשתמשו בהם לאורך השנים, יש הרבה מטבעות דיגיטליים ריכוזיים, יש מטבעות שמנפיקות ממשלות, אבל מטבע דיגיטלי מבוזר, ביטקוין הוא הראשון. הסיבה לזה שלפני 2008 לא הייתה ידועה דרך לעשות מטבע דיגיטלי מבוזר. מי שמצא את הדרך, בן אדם שהכינוי שלו עושה לא של נקומוטו, הוא ב-2008 המציא שיטה לעשות את זה, ובינואר 2009 כבר המטבע הזה התחיל לפעול. למה בכלל אנחנו צריכים? אני רואה את ביטקוין כמשהו שהוא כמו הכסף שאנחנו מכירים, אבל יותר. כלומר, קודם כל, בשביל להשתמש בו, לא צריך צד שלישי. אנחנו לא צריכים איזשהו בנק, לשים שם את הכסף שלנו, שאז אנחנו מכירים בבנק, שופים בעיות שמכירים אותי פה, אלא כל בן אדם יכול לשלוט על הכסף שלו בעצמו. קל מאוד לקבל ולהעביר ביטקוין, אפשר לעשות את זה כמעט בלי עמלות. אין נקודת קשר יחידה, איזה מקום שאם קורית לו בעיה, זה מפסיק לפעול, זה מאובטח, אין בזה אינפלציה לטווח ארוך. אם אתה מחזיק ביטקוינים, אתה לא צריך לחשוב שבגלל שבוצעו עוד ועוד, כמו שאתה לא יכול לשנות עליה, הערך שלהם יפחת. ועוד מספר יתרונות, גם אחרי זה זעק לדבר על הבעיה שלו. בקשר למה שאמרתי קודם, יש גבול על מספר הביטקוינים שיכולים להיות. לעולם לא היו יותר מ-21 מיליון ביטקוינים. עכשיו, כל ביטקוין כזה, אפשר לעבוד את זה בשמונה ספרות עשרוניות, ככה שזה למעשה, כל ביטקוין אחד הוא 100 מיליון יחידות. ככה שזה מספיק לכולם, וביטקוין בגלל שהוא מבוזר, הוא לא נוצר במכה אחת שמי שהמציא אותו, יש לו את כל המטבעות, אלא זה נכנס בצורה הדרגתית. באופן שמחולק בין כל המשתמשים לפי כוח החישוב שהם מגישים, שאפשר לראות פה את הגרף של איך הכמות משתנה לאורך הזמן. זה כל 4 שנים, כמות המטבעות שנשארה מחולקת בחצי. כלומר,
אם זה התחיל ב-2009, אז היו אפס מטבעות, אז עד תחילת 2013, כבר מתוך 21 מיליון, חצי, עד 2017, עוד חצי ממה שנשאר, היו 55 מיליון מטבעות. ככה זה גדל בקצב הדרגתי, וכל שהזמן מתקדם, הכמות הכוללת שקיימת קצת קרב יותר ויותר ל-21 מיליון. אוקיי, עד כאן זה היה התיאוריה. עכשיו, מה קורה בפועל עם ביטקוין בעולם? אז קודם כל, אני לא ראיתי את עצמי, אבל שמעתי שמוע ששער ביטקוין כבר עלה ל-70 דולר לביטקוין, מכיוון שקיימים היום 11 מיליון ביטקוינים, זה אומר ששווי השוק, שווי של כל הביטקוינים שקיימים, כבר 770 מיליון דולר. עכשיו, מספר המשתמשים, קשה לדעת בדיוק, אבל הערכות של מיקר מדברות על זה שיש כ-300,000 משתמשים של ביטקוין. עכשיו, יש כ-3,000 עסקים בעולם שמקבלים את השוק בביטקוין. בין הידועים זה וורדפרס, אתר אירוח בלוגים מאוד גדול. הוא כבר התחיל לקבל לפני כמה חודשים, אבל עוד כמה עסקים גדולים שהתחילו לקבל ממש במצעי האחרונים. זה רדיט, מגה, ניימצ'יפ, אוקי קיופיט. ועוד עדכון, זה חנות בשם ביטקוינסטור, שזאת חנות של מסייג מתחרה באמזון, אחרת מגוון של מוצרים, בעיקר אלקטרוניקה, היא מקבלת תשלום רק בביטקוין. לפני כחודש היא התחילה את ההשקה הרשמית שלה, והיא מנסה להתחרות ממש באמזון. ומעבר לזה יש עסקים מכל הסוגים, כל סוג של מוצר שאתם יכולים לחשוב, יש מישהו שגם מציעים את התשלום ביטקוין. יש ביטקוין גם מאוד קל לקבל תרומות, יש הרבה גופים שעושים את זה, יש הרבה מחקר אקדמי שמתבצע לגבי ביטקוין, למשל ממכון ויצמן, עדי שמיר ודורית רון, מוציאים איזשהו מאמר ועוד מאמרים אקדמיים בתחום, ויש כמה דוחות מגופים ממשלתיים שהוציאו על ביטקוין, ה-FDI והבנק המרכזי של אירופה. ופה אנחנו רואים את ההיסטוריה של השער של הביטקוין. עכשיו, למעשה, זה גרף של אחת מזירות המסחר, שהיא קמה בערך באוגוסט 2010, אז כל ביטקוין נסחר ב-5 סנט. הייתה איזושהי עלייה, עד שביוני 2011 זה הגיע לשיא של 32 דולר, משם זה ירד קצת, אז שוב עלה, עכשיו אנחנו מגמה מאוד חזקה של עלייה, וכאמור זה כבר הגיע ל-70 דולר. ולמעשה ביטקוין הוא מטבע סטארט. כמו שעם חברת סטארט, אם אתה משקיע בה בהתחלה כשהוא לא שווה הרבה, אז אם הוא מצליח אתה יכול להרוויח מזה, כך גם עם ביטקוין. אם השקעת בזה כשזה היה בהתחלה, ובאמת עשית אמון מוצלח, האמנת במשהו שהוא באמת נכון, אתה יכול גם להרוויח מזה. עכשיו, נגיע לעוד יותר פרקטיקה. בן אדם שאומר, אוקיי, אני רוצה להתחיל להשתמש בביטקוין. איך הוא עושה את זה? אני צריך להשתמש בתוכנה כלשהי של ביטקוין. עכשיו, הגישה הקלאסית זה תוכנה מלאה, שבעבר שותף מן המניין ברשת הביטקוין, שזה התוכנה הסטנדרטית נקראת ביטקוין קיוטי, אפשר להוריד אותה מביטקוין.org. עכשיו, עוד אפשרויות זה ארנק רשת, אתר אינטרנט שמאפשר לך לנהל ארנק דרך האתר. עכשיו פה מה שאתם תרצו כנראה זה ארנק היברידי שהוא יותר בטוח. הדוגמה הכי בולטת לזה זה My Wallet של blockchain.info. בדרך כלל אנשים שהם מתחילים עם ביטקוין ורוצים משהו שהוא פשוט וידידותי ונוח, וזה משתמשים. ויש גם הרבה אפליקציות לסמארטפונים, לאנדרואיד, למשל ביטקוין ספינר. עכשיו אני... בעיקרון, רוב התוכנות דומות זו לזו בעקרונות שלכם מתפעילים אותן, אני אתמקד בגישה הקלאסית שזו תוכנה מלאה, אז כאילו השלב הראשון זה להוריד את התוכנה, תוכנה קוד פתוח, להתקין אותה. עכשיו, התוכנה הזאת מייצרת כתובות. כתובות ביטקוין זה כמו מספר חשבון בנק, אם אתה רוצה שמישהו ישלח לך ביטקוינים, אתה צריך לתת לו את הכתובת שלך. ואז כשאם אתה רוצה לשלוח לי משחרר ביטקוינים, אתה פותח את התוכנה, הולך לסנד ביטקוינס, כותב את הכתובת שאתה רוצה לשלוח אליו, כותב את הכמות ולוחץ סנד.
יכול לנסות את אחת מהתוכנות שציינתי ולהתנסות מזה. אוקיי, עכשיו אחרי שיש לכם איזושהי עמלת ביטקוין, שאתה יכול למצוא אותו לגבי איך הביטקוינים, אז שלב הבא זה איך למעשה להשיג ביטקוין. אם אתה בא לעסק, אתה יכול פשוט להגיד שעבור אותם מוצרים שאתה נותן, שיגרו לך בביטקוין, אבל המשתמש היה פשוט שרוצה להתחיל להשתמש בזה בין לקנות באמצעות זה או כהשקעה או כל דבר אחר, אז הוא יצטרך כנראה ללכת לאיזושהי זירת מסחר או שירות המרות. עכשיו, בעולם יש כמה זירות מסחר שאתה אפשר לעבוד איתן. הגדולה ביותר זה אמפטי גוקס, קצת ליפן. רוב המסחר למעשה מתבצע שם בזירה הזאת. ועוד עדכון חדשות לגביה, שלאחרונה היא התחילה שותפות אמריקאית בשם קוינלאב, שבעזרת השותפות הזאת הנוכחות של אמפטי גוקס בארצות הברית תהיה יותר גדולה, אין שירות יותר טוב לתוכל בארצות הברית. עוד זירת המסחר הזאת ביטקוין סנטרל בצרפת, ביטסנק מסלובניה, ועוד עדכון טרייד היל שהיא מארצות הברית, היא הייתה פעילה פעם לפני כשנתיים, הפסיקה מאז לפעול, היו לה כל מיני בעיות, אבל ממש לפני שבוע הכריזה שהיא חוזרת לפעול, יש לה כמה מותגים של שירותים שמציעה, הראשון בהם זה נקרא פריים, גם הוא זאת עוד זירת מסחר שמתחילה לפעול. זה בעולם. עכשיו, בארץ יש גם התייחסות לביטקוין, יש כמה מוקדים של הקהילה, אחד מהם זה אתר הקהילה bitcoin.org.il, שזה אתר שיש בו בעיקר הרבה תוכן, כתובות, מאמרים ותמונות חדשות. בפייסבוק יש דף, אין ביטקוין בישראל, יש קבוצת פייסבוק, יש ערוץ IRC, יש קבוצת מיטאפ, שמי שנמצא פה יכול להיות ששמע עליה, כי במסגרת הקבוצה הזאת המפגש הזה נערך. יש גוגל מוב, שזה למעשה איזושהי רשימת דיבור, שאפשר דרך המיילים להפיץ לחברים בקבוצה, וגם בפורום הביטקוין הלאומי הגדול, bitcoin.org, יש לנו סקשן שהוא בעברית. למעשה, עד לא מזמן השוק בארץ היה די רדום, אבל בתקופה האחרונה היה גידול מאוד משמעותי. זה תלוי איזה פרמטר מודדים, אבל בגדול, תוך שלושה חודשים, ההתעניינות גדלה בערך פי-20. עכשיו, האנשים שעכשיו שומעים על ביטקוין ורוצים להתחיל להתעסק עם זה, כמו שאמרתי, השלב הראשון זה איכשהו לקנות ביטקוינים. לעבוד עם זירות מחו"ל זה בדרך כלל לא מאוד נוח. לכן יש כמה שירותי המרה שקיימים בארץ. הראשון והוותיק זה ביטקוין, שאני הקמתי לפני שנתיים. עכשיו, לא מזמן אני נאלצתי באופן זמני להשמיט את הפעילות שלו, בגלל שפשוט היה נפוש היה גדול מדי, ולא היינו עורכים לזה. היינו צריכים להיערך לזה קצת מחדש, זה לוקח זמן. יש גם בעיות של הרגולציה, אז לוקח זמן לשים את האישורים המתאימים, לוקח זמן להכשיר עובדים. אבל החדשות הטובות הן שהחל מהיום ביטקוין חוזר לפעול בהיקף מצומצם, ואנחנו עדיין לא נוכל לעמוד בכל ביקוש שקיים, זה יקרה לעוד כמה שבועות, אבל בינתיים אנחנו מקבלים הזמנות עם כל מיני הגבלות, יכול להיות שזה לא יתאים לכולם, אבל זה עדיין משהו. ובנוסף לכך, לאחרונה יש עוד שירותי המרה שקמו בארץ.